אהב לשחק עם כולם, קטן כגדול, עם הרבה שמחת חיים, לב טוב ושמח. תהיה נשמתו תרועה בצרור החיים. נגיד שזה באמת מאוד משקף את אברהם, שישבו איתנו מרטין ורונדה וחשבו על הדרך להנציח את אברהם פה בחצר, יחד עם עוד דברים שהם עשו, אז ישר עלה העניין של השמחת חיים והמשחק והכיף, שילדים משחקים ונהנים וכיף להם ממש, ואנחנו אפילו חשבנו להוסיף עוד דברים, אולי עוד, ורונדה אמרה לנו, לא, ככה אברהם אהב את זה, כיף, אל תוסיפו עוד דברים, אם היה זה, אז הוא אהב ברביקיו, הוא אהב את המשחקים, הוא אהב, אל תוסיף, אז עשינו גם את המסילת ישרים, ויש פה גם את העניין של הכיף, שילד ייכנס בשמחה לבית ספר, ויצא בשמחה, ובעינינו אין דרך יותר טובה בהוואי פה, באווירה, להנציח את אברהם, ומי שיבוא לפה במהלך היום, גם יראה את הילדים, ככה מתפעלים את השולחנות, כבר עומדים בתור, יוצאים מוקדם מההפסקות לשמור את השולחן, אז ברוך השם אנחנו שמחים ומודים לכם שאתם מלווים גם את משפחת עמית איתן, וגם משפחת עמית איתן מלווה איתכם יחד, אנחנו משפחה אחת, ותודה רבה לכם על הכול. משפחה. כולם מוזמנים לשבת. Rhonda, do you want more chairs brought out? No, it's fine. You want more chairs brought out? Yeah, a second. Yes, yeah. ערב טוב לכולם. התכנסנו פה הערב לאזכרה לעילוי נשמת אביגדור חי אברהם בן מאיר צבי ורחליה, זיכרונו לברכה. We're here this evening to pay tribute on the first yard site of Avraham Lifshitz, זיכרונו לברכה. התוכנית הערב, פחות או יותר, דברי פתיחה ודברי הספד ממני. אני אדבר גם באנגלית וגם בעברית. אחר כך המנהל דניאל. אחר כך אחד מהחברים, עמית גורביץ', ואז הצגה קצרה משיקהת וממני, שני דברים יצירתיים שנעשו לזכרו. הפסקה קצרה, ואז מצגת, ורונדה תגיד כמה דברים, סיום מסכת קדיש בקל מלא, וערבית בסוף. כן, אני מנסה להוריד את זה. טוב, תודה. Generally speaking, when a person addresses a group of people on a yard site, an Askara, the remarks are made to the people sitting present about the one who passed away. They are about the Niftar. However, this evening, I would like to direct my remarks to the one who has passed away,
to Abraham himself. בדרך כלל, כאשר אדם פונה לקבוצת אנשים ביורצייט לאזכרה, הנמען לדברים והקהל ומדברים על הנפטר. אולם הערב ברצוני להפנות את דבריי למי שהלך לעולמו, לאברהם זיכרונו לברכה. Dear Abraham, it is hard to believe that a year has passed since you went to your eternal reward. I miss you greatly. Your family misses you greatly. And your friends and your community miss you greatly. I believe I know you well enough to know that if you could say something to us right now, it would be something along the lines of, go home. Why are you making such a big deal about me? אברהם היקר, קשה להאמין שעברה השנה מאז שהלכת לעולמך. אני מתגעגע אליך מאוד. המשפחה שלך מתגעגעת אליך מאוד. החברים והקהילה שלך גם מתגעגעים אליך מאוד. האמת היא שאני מאמין שאני מכיר אותך די טוב כדי לדעת שאם אתה היה יכול להגיד לנו משהו עכשיו, זה היה משהו בסגנון של לכו הביתה. למה עושים כל כך ביג דיל? מה עושים פה עניינים? And the truth is that sums up who you were. Living in the shadow of a heart transplant and trying to live a normal life at the same time. You just saw that all as normal. Indeed, that was normal to you. But to us, the ones who watched you grow up, mature, and develop, we stood in awe. Your ability to set aside your own pain and problems and to tend to the needs of others was remarkable. והאמת היא שזה מסכם את בדיוק מי היית. לחיות בצל של השתלת לב, לנסות לחיות חיים נורמליים בו זמנית. פשוט ראית את זה כנורמלי. עבורך זה כן היה נורמלי. אבל לנו, אלה שראו אותך גדל, מתבגר, מתפתח, עמדו ביראה ובכבוד. היכולת שלך לשים בצד את הכאבים ואת הבעיות שלך, ולדאוג לצרכים של אחרים, הייתה יוצאת דופן. At your bar mitzvah, I commented that not once did I ever hear you complain, and that remained true to the day you passed away. I'm fairly certain that you were not aware of it, but your life and the way you led your life served as an inspiration for those who knew you. בבר מצווה שלך, אברהם, אמרתי שאף פעם לא שמעתי אותך מתלונן, וזה נשאר נכון עד היום שבו נפטרת. אני די בטוח שלא היית מודע לזה, אבל החיים שלך, והדרך בה ניהלת את החיים שלך, נתנו השראה חזקה לכל מי שהכיר אותך. And what has been happening since you passed away, Abraham? There's a tremendous amount of Torah that has been learned and continues to be learned in your merit. Hundreds of acts of chesed and kindness have been done, completely inspired by the way you lived your life. Many have told me that in spite of your few years here on this earth, you managed to impact so many people after you passed away. And while in the world of truth, you have the ultimate teacher in God, you are also our teacher in how life is to be led, what our priorities are, or at least what our priorities should be. ואברהם, מה קורה מאז שנפטרת? יש כמות עצומה של תורה שנלמדה וממשיכה להילמד בזכותך. מאות מעשים של חסד נעשו בהשראה מוחלטת מהדרך בה חיית את חייך. רבים אמרו לי שלמרות השנים המעטות שלך כאן על כדור הארץ, הצלחת להשפיע על כל כך הרבה אנשים אחרי שהלכת לעולמך. ובעוד שבעולם האמת יש לך את המורה האולטימטיבי, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אתה גם המורה שלנו, כיצד יש לנהל את החיים. מה סדר העדיפות שלנו, או לפחות, מה סדר העדיפות שלנו צריך להיות. Abraham, look around here. You are surrounded by people who love you. They are here to pay tribute to you and your memory. And while you are no longer here with us physically, you will always be a part of us. You will be a part of us both in our hearts and in the Torah and actions we do in your merit and in your memory. Abraham, I miss you greatly. I embrace your neshama and thank you for the trust you placed in me as your teacher and your friend. I shall never forget you. Abraham, תסתכל פה מה קורה.
אתה מוקף באנשים שאוהבים אותך. הם כאן כדי לחלוק לך כבוד לזכרך. ולמרות שאתה כבר לא כאן איתנו פיזית, אתה תמיד תהיה חלק מאיתנו. אתה תהיה חלק מאיתנו גם בליבנו, וגם בתורה ובמעשים שאנו עושים לזכותך ולזכרך. אברהם, אני מתגעגע אליך. אני מחבק את נשמתך, ומודה לך על האימון שנתת בי כמורה וכחבר. אני לעולם לא אשכח אותך. To the Lifshitz family, we all owe you an eternal debt for sharing Abraham with all of us. Your belief, faith, and trust in Hashem has been and continues to be a model for all of us. May Hashem give you strength to continue forward despite the holes in your heart. May He shine His abundant blessings upon you. משפחת ליפשיץ, כולנו חייבים לך חוב נצחי על ששיתפת את אברהם עם כולנו. האמונה והאימון שלכם בהשם ממשיכה להוות מודל עבור כולנו. שהשם ייתן לכם כוח להמשיך להתקדם למרות החור הגדול בלב. שהקדוש ברוך הוא יאיר עליכם את ברכותיו הרבות. Yes, we all miss you greatly, Abraham. But as believing Jews, we must accept this very difficult decree from Hashem. With Hashem's help and with the actions of the Jewish people, may we all merit the coming of Mashiach, so that you may be reunited with your family and friends speedily in our days. כן, כולנו מתגעגעים אליך מאוד, אברהם, אבל כיהודים מאמינים עלינו לקבל את הגזירה המאוד קשה הזו מאת השם. בעזרת השם, בדרך המעשים של כל יהודי ויהודי, היא רצון שכולנו נזכה לביאת המשיח, כדי שתתאחד עם משפחתך וחבריך במהרה בימינו. אמן. עכשיו אני רוצה להזמין את המנהל בית הספר עמית איתן, דניאל בארי. ברשות רונדה, מרטין, כל המשפחה, משפחת ליפשיץ היקרה, הרבנים פה שליוו את אברהם, הרב שלומי דהן, ראש הנתיב הישיבתי, הרב נריה, הרב יאיר גטה, הרב יאיר בן דוד, הרב בית החינוך, הרב אילן, הרב אוריאל, הרב זאב היקר, צוות בית הספר שנמצא פה, מורה דינה, מורה יפה, מורה שי, שעוד מעט גם יציג את העניין, את הציור המופלא שהוא עשה יחד עם התלמידים. סליחה אם פספסתי כמו מישהו. יעל. אנחנו נמצאים כרגע, אני מרגיש, במציאות לא נורמלית. לא נורמלי שהרבה אנשים מבוגרים, משפחה, הורים, מורים, יבואו וידברו לעילוי נשמת נער צעיר. אין דבר יותר קשה מזה בעולם, במציאות הלא נורמלית הזאת. וזה קשה. ואני משתדל בשם בית הספר להגיד כמה דברים שיהיו לעילוי נשמת אברהם היקר, זיכרונו לברכה, שמאוד מאוד חסר לנו ולחברים של הכיתה שגם נמצאים פה הרבה. ברשותכם הפעם אני אדבר רק בעברית, כי האנגלית גם ככה זה קשה.
ואני רוצה להגיד קודם כל למשפחת ליפשיץ, מבחינתנו זו זכות גדולה שבחרתם לקיים את האזכרה במלאת שנה לאברהם זיכרונו לברכה, אברהם היקר, פה בבית הספר. זה לא מובן מאליו, וגם היה על זה מחשבות, אבל אני חושב שזה שבחרתם פה בשבילנו, זה באמת זכות גדולה מאוד, וחלק מהקשר המיוחד שאנחנו מרגישים שיש לנו איתכם. בשנה הזאת זכיתם לעשות הרבה דברים לזכרו של אברהם. כמו שהרב זאב אמר, לימודי מסילת ישרים ותורה בארץ ובעולם, גם פה בבית הספר. הכנסת ספר תורה שהייתה בשבת. מרתון שהיה בו תרומה לבית חולים. שירים, ספרים, נכתבו לזכרו של אברהם. גם פה בבית הספר יש לנו את הדברים לזכר אברהם, ראינו קודם, כמו שהרב שלומי הציג, את שולחנות הפינג פונג שנתרמו בתחילת השנה, ובאמת משמחים כל כך הרבה ילדים. כל כך הרבה ילדים. וזה שתלינו גם את השלט, שכל השמחה של הילדים האלה כל השמחה שלהם הוא לעילוי נשמת אברהם, הוא בזכות אברהם. וברוך השם, גם בזמן האחרון ישבנו וקבענו שבעזרת השם שנה הבאה גם יהיה טורניר פינג פונג לעילוי נשמתו, ושאנחנו נקיים יום כמו שעשינו בסוף שנה שעברה, שהיום שיא, בסוף שנה שעברה, כמה חודשים, ממש כמה חודשים אחרי שאברהם נפטר, כל תלמידי בית הספר יצאו עם חולצה שמאחורה כתוב המוטו שאותו קבעתם לזכרו של אברהם, המוטו הכי חזק, החינוכי בעולם, We got this. We got this אומר לתלמידים שלנו, 470 תלמידים בעזרת השם בשנה הבאה, כולם יהיה להם חולצות שכתוב עליהם את הדבר הזה, וזה יגיד להם, אין דבר העומד בפני הרצון. אין תירוצים למה לא להצליח. אין מכשול שאי אפשר לעבור. והדבר הזה, המסר הזה, זה מסר שאברהם הנחיל פה לא רק לתלמידים היום, ובעזרת השם גם לא רק לתלמידים בבית הספר, אלא מסר חינוכי גדול לכל הילדים, לדורי דורות. We got this. אנחנו קוראים בשבתות האחרונות, בשבתות האלה, אנחנו קוראים פרקי אבות, כהכנה לקבלת התורה, מבחינת דרך ארץ שקדמה לתורה, וכשאתה קורא את הפרקי אבות, בעיקר בזמנים האלה, אז דמותו של אברהם קופצת. רק יש קהילות שהשבת יקראו את פרק ד', אז המשנה הראשונה אני כבר אדבר עליה, אבל יש עוד משניות בפרק הזה, כמו כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. זה כל כך אברהם, כיבוד התורה. יהי כבוד תלמידך, חביב עליך כשלך, וכבוד חברך כמורה רבך, ומורה רבך כמורה שמיים. כמה צריך לכבד את הרבנים, וזה ישר הזכיר לי את הסיפור עם אברהם, שאמר לאמא, שקשה לו שהילדים לא מספיק מכבדים את הרב. כמה רגישות יש לילד בכיתה, אז היה בכיתה ח', שכואב לו כל כך שלא מכבדים את הרב, ורוצה שיכבדו יותר, ואני חושב שבכלל הדבר הזה, זה דבר מדהים שאברהם מביא איתו למציאות. אולי חשבתי שאולי מי שיש לו קושי וכאב, אז הוא גם מאוד רגיש לראות את הכאב של האנשים האחרים. וכמה סיפורים שמענו השנה על אנשים שאברהם, זיכרונו לברכה, בגיל כל כך צעיר,
אבל עם רגישות כל כך גדולה, ראה את הכאב שלהם ודאג להם, לחברים שלו. והדבר הזה השפיע עליהם הלאה, לכל החיים. זה מיוחד מאוד שנער בגיל הזה מסוגל לראות את הדברים ולדאוג לחברים ולדאוג לאנשים. המשנה הראשונה אומרת, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. הפסוק אומר, מכל מלמדי השכלתי, כי עדותיך שיחה לי. בן אדם צריך להיות, כמו שהפסוק אומר, מכל מלמדי השכלתי. להיות בתנועה שכולם הם הרבנים שלי, ושכולם הרבנים שלי אני לומד מהם כל כך הרבה. ממש הרגשנו את זה השנה בכל כך הרבה דברים, גם ששמענו על אברהם, כמה כל אחד הוא ראה בו משהו מיוחד, וכמה אנשים אחרים ראו באברהם הרב שלהם, לכל כך הרבה דברים, ולמדו ממנו כל כך הרבה דברים. זה לא נתפס כמה במעט שנים הוא עשה כל כך הרבה, וממשיך לעשות. ממשיך לעשות, גם אחרי שהוא הסתלק, הוא עדיין ממשיך לפעול בעולם. הרבה לומדים ממנו. איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. מי היה גיבור יותר מאברהם? הוא הגעת, זה הכל גבורה, ולא להתלונן כמו שהרב זאב אמר, זה הכל גבורות, גבורות ענקיות. ולהיות שמח בחלקו, איזו השיר השמח בחלקו. איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. משנה שלמה על אברהם זיכרונו לברכה. וזה באמת מיוחד. כמה למדנו מאברהם מאז שהוא נפטר. מאברהם ומהמשפחה המדהימה שלכם. איך לראות כל אחד ואחד. רגישות, כיבוד הורים. כמה השפעה יש לו על חיים של אנשים גם אחרי שהוא נפטר, גם אנשים שהוא לא מכיר. בשיחות שלנו דיברנו על זה הרבה, על השפעות. נשמה כזאת גדולה שמצליחה להשפיע על כל כך הרבה אנשים, גם בארץ, בעולם, שהוא הכיר ושהוא לא הכיר. ואנחנו בעמית איתן זכינו לנשמה הגדולה הזאת שאברהם, שהוא בחר להיות שותף פה אצלנו. אני מרגיש שלצערי באופן אישי, לא הייתי מספיק קרוב, לא הכרתי אותו מספיק בחיים. אבל אני מרגיש שבשנה האחרונה אני לומד להכיר אותו עוד ועוד ועוד, וכל דבר יותר מדהים מהשני. וכל כך הרבה לומדים ממנו. ומה שלומדים ממנו משתדלים גם להמשיך, וזו המורשת שלו, וזו הנשמה שנשארת חיה. כשאנשים לוקחים על עצמם ללכת בדרכו, אז הם באמצע ממשיכים את החיים שלו. הם הפירות שלו. הם ההמשכיות שלו. אם זה יהיה החברים, אם זה יהיה המשפחה, אם זה יהיה אנחנו, כל דבר שניקח, שנלך בדרכו של אברהם, זה יהיה באמת ההמשך של הנשמה שלו. הוא חסר לנו, מאוד מאוד אהבנו אותו, מאוד התרגשנו לראות אותו מגיע לבית ספר. הייתה תקופה קצת משוגעת עם הקורונה, והוא כן הגיע ולא הגיע, אבל כשהוא הגיע זה היה כל כך מרגש לראות אותו. הוא חסר לנו מאוד, לנו ולחברים. הכיתה מרגישה את זה מאוד, וגם החברים מהשכונה. גם ממכם, משפחת ליפשיץ היקרה, רונדה, מרטין, והאחים והאחיות. אנחנו לומדים ממכם כל הזמן. אתם משפחת ליפשיץ, אתם פשוט שיעור מהלך כל הזמן. כל הזמן. מה זה גבורה, ומה זה אהבת תורה, ומה זה הפצת תורה, והפצת טוב בעולם. לעשות
איך אפילו מהמשברים הכי קשים, משתמשים בזה כדי להפיץ עוד אור וטוב. זה דבר, השם בירך אתכם בכוחות, ואני באמת מברך אתכם שימשיך לתת לכם כוחות ונחמות, כי זה פלא עצום. אני בטוח שאני מדבר בשם כולנו פה, זה זכות גדולה להיות במעגל שמכיר אתכם, זה באמת כל שיחה, כל מפגש, כל יום, זה פשוט שיעורים לחיים. יהי רצון שנזכה להמשיך ללכת בדרכו של אברהם, לקיים את זכרו, להשפיע על התלמידים ברוח We got this, לדאוג שיהיה להם מידות טובות, אהבת תורה ויראת שמיים, כיבוד הורים, שיראו את מה שקשה למישהו אחר, וכל הדברים הגדולים שהצלחנו ללמוד באברהם. תן נשמתו צרורה בצרור החיים, והשם ישלח לכם המשפחה נחמה גדולה וחיבוק גדול מאיתנו. אנחנו כולנו משפחה אחת, וכמו שאמרתי, זה באמת זכות גדולה בשבילנו שבחרתם שנהיה פה ביחד ביום של האזכרה. ובעזרת השם, עם הנחמה הזאת נמשיך להאיר את האור של אברהם עד תחיית המתים בעזרת השם. אמן. אני מתכבד להזמין את עמיתי גורביץ'. I am honored to ask עמיתי גורביץ' להציג את החברים שלו, של אברהם, who represent Abraham's friends. שלום לכולם. כשחשבתי מה להגיד, וזה לא היה כל כך מזמן, האמת, עלתה לי בעיקר הנקודה שאברהם היה הבן אדם אולי הכי נורמלי שיש, וזה דווקא כי הוא הכי העריך את הנורמליות יותר מכולם. יכולנו כולנו להסתובב כל יום, קורונה, לא קורונה, מה שנקרא שבוזים, ככה בבאסה של היום-יום, כאילו בבועה הזאת הסגורה של המסגרת השוטפת, לחלקנו המכבידה, אבל דווקא אברהם ראה את השגרה שלנו כדבר קדוש הרבה יותר ממה שאנחנו ראינו בעצמנו. אני זוכר פעם שרונדה סיפרה סיפור שאברהם שיחק כדורגל בתפילה, וכאילו, לא זוכר מי, אבל בסוף זה היה בסדר, כי בשביל אברהם זה היה דבר גדול, דבר ענק, יותר מבשביל כל ילד אחר. והיום אני מבין שאברהם, בשבילו כל דבר קטן, ביום יום זה היה דבר קדוש ואיכותי, אולי בגלל שזה היה לא כל כך נדיר. בשבילנו היום-יום היה יומיומי, אבל בשביל אברהם הוא היה מתנה משמיים. המחדש בטובו בכל יום תמיד. אני חושב שאברהם זכה להבין את השורה הזאת יותר מכולנו. אולי לכן אברהם אף פעם לא התלונן על המצב שלו, ולא ויתר לעצמו אף פעם, כמו שכולנו ראינו. ופה אני אולי מתחבר למה שהרב דניאל אמר. הוא ידע שהעיקר זה היום-יום והפרטים, ואין על מה, כאילו, זה הדבר העיקרי. יש גמרא שמה הפסוק הכי חשוב בתורה. יש דעה שזה שמע ישראל, יש דעה שפסוק אחר, אבל בסוף ההכרעה זה את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני בין 40. היום-יום, כל יום מחדש, אחד בבוקר, אחד בערב. אנחנו עכשיו בתקופה מאוד מאוד עמוסה בלימודים, הרבה בגרויות, מתכונות, מבחנים, ואני חושב לעצמי איך הוא היה נהנה בתקופה הזאת של הלימודים.
עם כל האינטנסיביות דווקא כשכולנו ככה רק חושבים על סוף היום, שרק חוזרים למיטה ושוב מתחילים את מחר, ואיך הוא היה נהנה מכל דקה, מתוך הכרה שהגודל של הזכות הוא עצום. דווקא ממך למדתי, אברהם, ואני חושב שכולנו צריכים ללמוד שהאתגר בבגרויות זה לא להצליח, זה לא לעבור את המבחן. האתגר האמיתי זה ליהנות. אז יהי רצון שנזכה להתרומם לפרספקטיבה שלך לגבי השגרה, לעשות את הכבש האחד בבוקר ואת השני בין הארבעים, בשמחה ובהבנה שיום לא חוזר פעמיים. תודה. אני מתכבד להזמין את שי קהת להציג, הוא יכול להסביר מה הוא מציג עכשיו. באזכרה לאברהם שנערכה בבית הספר לפני שנה, התרגשתי מאוד ממה שסיפרה אמו של אברהם על בנה. המורים, הרב זאב שנדלוב, שהכירו מקרוב, וכן הרב נריה, המחנך שלו לשעבר, בשנה החולפת, מחנך כיתתו, שליוו אותו בשנותיו בבית הספר, תיארו אף הם הרבה דברים מרגשים, כמו קווים לדמותו המיוחדת, הנעימה והמתחשבת. כולם הזכירו את ההתמודדות שלו בגבורה עם מצבו הרפואי והיכולת שלו לראות תמיד את הטוב, לעשות טוב, לעסוק בטוב, פשוט לבחור בטוב. כששוחחתי עם החברים של אברהם לכיתה, כדי להכיר אותו מעט יותר, כי באופן אישי קצת פחות הכרתי אותו ביום-יום, ולו להכיר אותו מבעד למבטם של בני גילו, גיליתי עוד רבדים מיוחדים ועמוקים לדמותו. מה הם סיפרו? הם סיפרו שאברהם זכה לעלות בצעירותו עם משפחתו לארץ ישראל, להשתלב ממש יפה, באופן טבעי ומהיר בין החברים. הם ציינו במיוחד שלמרות שהיו תקופות שנעדר מן הכיתה, הוא לא נשכח, ותמיד נשמר לו מקום של כבוד בין כולם. קשר חיובי ואוהד, וזאת בגלל אופיו החברותי והלבבי. במפגש שנערך בבית הספר עם אמא של אברהם בשנה החולפת, עם תלמידי התיכון, נכחתי והקשבתי בקשב רב לדברים שלה. בפשטות וברגש רב היא תיארה את העלייה כעלייה של המשפחה לארץ ישראל, על ההתבוננות הפנימית במסכת ההתמודדות של אברהם עם מצבו הרפואי לאורך שנים, על המשפחה התומכת ועל הצורך, אולי אף החובה, לאמץ את הגישה החיובית לחיים. בכל זאת, עם השתדלות של ראיית והכרת הטוב והאמונה בקדוש ברוך הוא, גם ברגעים קשים ביותר. אני, באופן אישי, מאוד התרגשתי, ואני בטוח שגם כולם. אם כן, כיצד אוכל לחבר בין כל מה שסופר על אברהם? ואף מן המעט שהכרתי אותו באופן אישי כמורה בצוות המורים, חשבתי לצייר משהו שיזכיר לכולנו, וינצור בליבנו את אברהם הנפלא. דומה כי אברהם ציווה לנו בחייו להתחזק כשאנו חווים רגעים לא פשוטים, להאמין ולקוות לטוב. איך מעלים את זה למשהו אומנותי, לציור? איך אוספים את הכל ומציירים את זה? ובמיוחד יש את החשש שאולי לא נצליח לבטא את זה בדרך הזאת של אומנות, של ציור. זה החשש שתמיד יש לכל אחד שמצייר, שרוצה משהו לעשות אומנותי. ואז נזכרתי במדרש המובא בירושלמי, מסכת אבות, רבי חייא רבי שמעון בר חלפתא, אהבו מהלכין בהדה בקעה בארבל, בקריצתא וראו איילת השחר שבקע אורה. בקעת ארבל, השחר עולה.
אמר רבי חייא, רבא לרבי שמעון בר חלפתא, כך היא גאולתן של ישראל, בתחילה קמעה, כל מה שהיא הולכת היא רבה והולכת. המהר"ל מסביר שמכיוון שהגאולה היא מאת הקדוש ברוך הוא יתברך, אין היא נעשית בפעם אחת, אלא בשלבים, שלב אחר שלב, בדומה לאותה איילה שהיא מתקדמת קפיצה אחר קפיצה, ומגבירה את דילוגיה במהירות רבה והולכת. כך הגאולה של עם ישראל הבאה בשלבים, צעד אחר צעד, הולכת ומתגברת עד שמגיעה. רבי צבי אלימלך שפירא מדינוב מסביר שאף על היות הנס, הגאולה מופלא מאוד, עם כל זה, יותר היה טוב לנו, אם היינו ראויים שתהיה הגאולה על ידי פעולת מעשינו הטובים מלמטה. אז מתקיים ההערה הגדולה לעולמי עד, זה שהבטיחנו יוצרנו על העתיד, כי לא בחיפזון תצאו, כפי שהיה בגאולת ישראל ממצרים, אלא תהיה הגאולה על ידי פעולת מעשינו, ותהיה גאולה נצחית לעולמי עד, המעשים שלנו. ומה שיוצא מהדברים אלו, שהגאולה העתידית תלויה היא במעשינו שלנו, מכאן מלמטה. שגאולה כזו היא הנצחית, וקיימת לעולם ועד. אז אם כן, אספתי את כל הדברים האלו, ובמיוחד שראיתי את המובא במדרש וכו', ואמרתי, אני רוצה לצייר את הרגעים האלו, שמבטאים את הקמעה, לאט לאט, שזה הולך ולאט לאט עולה ועולה, אותה גאולה של ישראל, איילת השחר בבקעת ארבל. אז כמו שאנחנו רואים בציור, את עצי ארץ ישראל בבקעת ארבל, עצי הנוי, הברושים, לצד עצי שבעת המינים, התמר, הזית, והבולט שבין עצי הפרי של שבעת המינים, כמו שרואים בציור, הרימון. כפרי הרימון, תוכו כברו, טוב ויפה מבפנים ובחוץ כאחד. כך אברהם, תוכו כברו, ממש כך. אם נאמץ כולנו את תכונותיו של אברהם, מעשיו הטובים, ובעיקר דרך חייו להתחזק ולראות את הטוב, ולו קמעה, גם ברגעים לא קלים, לקוות לטוב, שתבוא הגאולה ותהיה תקווה לטוב, אזי הגאולה תבוא במהרה בימינו. לאחר שסיימתי את הציור, הרגשתי שהוא לא שלם, אלא אם כן, מתוך דבריהם של התלמידים החברים לכיתה, וכן כל החברי הכיתה שלו יבואו ויתנו את הנגיעה שלהם בתוך הציור. הציור יהיה שלם אם כולם יהיו שותפים בנגיעה קטנה בתוך הציור. ואז באחד הימים הזמנו את ההורים בבית הספר, וביחד במשותף עם כל התלמידים התכנסנו, וכל תלמיד נתן את הנגיעה שלו במקום שהוא בחר לתת איזשהו צבע נוסף לתוך הציור שלפניכם. ולשמחתי, ההורים סיפרו שאפילו כיוונו שהגוונים, מבלי לדעת את זה מראש, שהגוונים שהם ממש בולטים בציור, הם היו מהגוונים האהובים ביותר על אברהם. כשאמא סיפרה את זה, באותו רגע ידעתי שהציור אכן הושלם. ברוך השם, עוד דבר יצירתי שנעשה לזכרו של אברהם, זיכרונו לברכה, זה מה שאני עכשיו מחזיק בידי. אני גאה לדווח שהכרך השני של הפיוטים שכתבתי יצא לאור אזכרה לפני שעתיים. I'm very proud to announce that another item that was done in honor and in memory of Abraham was my second volume of my piutim that literally came out 2 hours ago. I received the boxes and then I came straight here. היום אני מציין את זה
כי הכרך הוא לעילוי נשמת אברהם זיכרונו לברכה. אני רוצה להקריא לכם את ההקדשה של הספר, וגם את הפיוט שכתבתי באמצע שבעה לפני שנה. אני לא קורא את כל ההקדשה, חלק. הספר לזכרו של בחור צעיר ומיוחד מאוד, אביגדור חי אברהם ליפשיץ, זיכרונו לברכה. אברהם עבר השתלת לב כבר בגיל צעיר מאוד, ואף על פי כן עלה ארצה עם משפחתו לפני כ7 שנים. ידיעה שעדיין יצטרך לשמור על בריאותו ועל לימודיו בו זמנית. היה לי הכבוד להיות לו רק שכנו, אלא גם המורה שלימד אותו בבית הספר עמית איתן, במעלה אדומים. היה ידוע לכל שאברהם לא התלונן על מצבו, אף לא פעם אחת. הוא היה ועדיין מהווה מקור השראה לאנשים רבים כל כך. משפחתו, מחקיריו וחבריו מתגעגעים אליו בכל יום. בנוסף, חשוב לי לציין שבכרך זה ישנם 18 פיוטים, אשר מספרם עולה בגימטריה חי, כמניין ערך שמו האמצעי. זה ההקדמה רק לפיוט הראשון שמופיע בספר, שעכשיו מופיע פה. בזין בניסן, תשפ"א, נפטר הבחור היקר אביגדור חי אברהם ליפשיץ ז"ל. הוא רק בן 15 במותו. בגיל צעיר עבר אברהם ניתוח להשתלת לב. את כל חייו חי בסבר פנים יפות, ואף פעם לא התלונן על מצבו הרפואי. עד הרגע האחרון בחייו האמין באמונה שלמה. זכיתי ללמד אותו כמה שנים, וגם ללמוד ממנו שיעורים באמונה. לפני שתקראו את הפיוט, הייתי רוצה לציין 2 דברים. א', כל בית מסתיים ביוד נון, מפני שהגימטריה של סיומת זו שווה 60, ולב האדם פועם 60 פעימות בממוצע בכל דקה. ב', אציין בנוסף כי בכוונה לא ציינתי באופן ברור מי הנמען ומי הדובר בפיוט זה. וכן ישנם שינויים בכמה הברות בכל בית. כל זאת משום שהאווירה המתוארת בשיר היא של בלבול וחוסר הבנה. עפפוני. עפפוני חבלי מוות, אוי, חבל על דאבדין. בבכי יבואו, אבל יודעים שיש דיין ויש דין. ישמח צדיק בהשם וחסה בו, חוס עלינו ואל תמתין. גם זאת מאת עליון. עם השם מתקשה להבין. דלפה נפשי מתוגה, השמד המלאך כי יבין. ונישא כפינו אל שמיים, איך כתבת מחמדי עין. ראה השם והביטה, ביקשתי נחמה אבל עין. חזקו ויאמץ לבבכם, כל אחד חייב להאזין. יהי ליבי תמים בחוקיך, ליבי לחוקקים תכין. אני טרם אכלה לדבר, כולם יענו מאמין. בשפתי סיפרתי חסדיך, בהשפעתי חיצים מכל מין. רחמך רבים השם, זכור דבריך במדבר צין. הוי אחי והוי אחותי, הילד איננו, הלך העדין. מי כעמך ישראל, רק השם יכול להבחין. ברשות המשפחה אני מציין, זה בזכות המשפחה, ברשות המשפחה, בעידוד של המשפחה, שמי שמעוניין לקנות את הספר מוזמן להגיע לקרוון הראשון אחרי תפילת ערבית. I want to point out that with the permission of the family, with their encouragement, this is not my own decision. Those who want to purchase a volume, today's the first day it's open, will be in the first caravan here after Arvit. We will take a very brief הפסקה קלה, ממש כמה דקות, מישהו רוצה להתכבד, או להשתמש בחדר שאין בו מזוזה, יבין, ועוד ממש כמה דקות דברים של הצגה, המצגת, ואחר כך דברי עונה.
כולם מוזמנים להתיישב. המצגת. Everyone is invited to find their seat, please. כולם מוזמנים לשבת בבקשה. Everyone is invited to sit down, please. Abraham, Aka, Abraham, Aka, ACA, Avipu, our sweet little brother. We love you. We miss you. We cry for you. We wish you were here with us. It's unfathomable that a year has slipped away from us, a year since we've seen you. How can our precious baby brother, our sweet Abraham, be gone? We've learned that love can hurt as much as it can heal, that joy can be mixed with true happiness and also the most intense feelings of sadness. But we know that love is what makes love so hard, that joy is what makes pain seem so awful, that connection is what makes separation cause the heart to ache. Our grief for you serves as a reminder that we only lost because we loved. We've come to learn that photos and videos of you are our biggest treasures. When our own minds fail us, these will be the memories we hold on to and will never let go. You came into this world on July 7th, 2005, and were a fighter from the moment you opened your big brown eyes. With your first open heart surgery at just 4 days old, you tested our own strength and faith. But you made it. You pulled through again and again and again, through every surgery and procedure, every test and appointment. And you did it with a casual optimism and a genuine smile. Your personality was bright and your happiness was infectious. We can hear the sound of your high-pitched laugh now, the kind of genuine cackle that would slip out when you read something funny or did something unexpected. You were confident, curious, gentle, thoughtful, funny, laid back, very loving, strong-willed, opinionated, and strong. So strong. You took your passion seriously
but didn't take yourself too seriously. You looked at the world with wonder, but never wondered why you had challenges that most of us could never bear. You marveled at God's creations, especially through your love of animals of all kinds. You spent your summers taking care of ducks, dogs and goats, sheep, chickens, and kittens. You were patient and warm, nurturing and kind. You were a loyal son, brother, cousin, grandson, great-grandson, nephew, and friend. You were young, but your relationships were real and they were deep. You were responsible, dependable, and interested. You gave advice to your friends and siblings. You helped out in the neighborhood by babysitting younger kids and helping to coach tennis. You had an amazing sense of humor and made us all laugh. You were original and helped us learn to care less about what other people think. You were creative and intelligent, and your interests were endless. You followed those interests with energy and excitement. Our memories and stories are endless. We'll never forget you, Avraham. We'll never forget the time you juggled for an audience at a talent show. Or how you played at the tennis center in Jerusalem every week and dreamed of becoming a tennis coach yourself. Or the time when you learned how to blow glass and bend neon like a pro. Or when you cooked a perfect steak and seared it in Coca-Cola, because why not? Or when you surprised us all at your bar mitzvah by giving us a professional tour of Machon Mikdash. Avraham, you meant the world to us. I'll never forget when we spent my 21st birthday together, when I took you out for ice cream and couldn't resist making the day as fun for you as I possibly could. Or when you asked me if Zevi is the one the first time I told you about him. Or when you asked me if you could name my baby in exchange for offering to babysit. Or how you spent hours each day with me playing games and ping pong during lockdown. Or how you supported my decision of becoming a nurse, letting me know that you're proud of me and sharing that you were comfortable and trusted me to take care of me. New memories will be shaped by the moments we shared with you. Your influence on our lives lives on, guiding us deliberately and also spontaneously, as we channel your example and find ourselves listening to your voice in our heads. Avraham, life will never be the same without you, but our lives are what they are because of you. We love you endlessly. You are always on our minds and forever in our hearts. Love your siblings. אני מתכבד להזמין את רונדה לדברי הספד. So children, some secrets are actually good. Of Chandelier, you're not the only one who wrote a book, but I'm reading mine from cover to cover. People asked me how I was managing today, and I'm comforted by being here with all of you, family and friends who are family. I'm also comforted because I always have Avram with me. Today I'm wearing the dress that I wore at his Hanachat Tefillin. He's always a part of us.
It's only 2 words on a page, don't worry. I would like to express my hakarat hatov and follow that with divrei hesped. When I was working with Rav Shandeloff on tonight's program, I asked for an intermission before I spoke, so everyone would have the opportunity to partake of the wonderful spread that was provided by our host, Amit Yeshiva, where Avram was a student. Here is where we had Hishloshim, and I would ordinarily say that we have come full circle. But I am grateful to Daniel and Rav Shlomi for their desire to continue the Kesher and perpetuate Avram's memory by instituting programs and thereby introduce the story of Avram to future generations of students. I thank Sapir and Sachi for all of their efforts to make tonight possible. We were all surprised tonight by the sign for the ping pong tables, which is aesthetically beautiful, but the wording is even more so. Avram was always blessed with amazing shlichim, and I will forever be grateful to his first mechanech, Rav Yair, who made such an impression on us and who Avram respected tremendously. Rav Neria, you are truly Yotzei Min HaKlal. Avram revered you, and I treasure our continued meaningful interactions. I am so grateful to Shai for his incredible gift of the painting. Martin and I previously attended a ceremony here in Amit regarding the painting. At the time, I shared how there was so much significance inherent in the painting that proved to me how Shai was imbued with siyata d'shmaya when he created this masterpiece. My kids seldom ask me for anything, but they did ask that a friend of Avram speak tonight. I knew just the person, Amitai, who brings us all a lot of nachas. I want to thank the myriad of individuals who have been doing ma'asim tovim, leiloi nishmat Avigador Chai Avraham. I am going to mention a select few to give you a glimpse of what has been transpiring in Avram's memory. There are 2 incredible women, Ronit Lafazan and Yifat Adler, who were so inspired by Avram's incredible attitude that they gave a monthly positivity shir, which was poignant, especially during COVID. Every Wednesday at 9 a.m., Rabbi Shandeloff gives a shir in English on Mesilat Yesharim at my home and on Zoom. Rav Shandeloff was Avram's Rav, mentor, role model, teacher, and dare I say friend. I feel better that you said it too. It feels as though Rav Shandeloff and his wife Andy are part of our family. Rav Shandeloff wrote the beautifully meaningful piyut after Avram died, and he dedicated his book of piyutim to Avram. Since I can't properly thank him, I'm going to share a conversation that I had with Rav Shandeloff after Avram died, which brought me great comfort throughout this year. Avram was my chevusa, and we loved learning together. Avram and I would arrive at the emergency room with a carry-on filled with svarim. Part of our learning together included listening to shirim by Rav Eliyahu Silverman, whose many series on Tanakh and other topics we learned together. On January 12, 2021, Rav Silverman started a series called The History and I, beginning with Adam Harishon. Avraham didn't live to complete the series. So after his death, I would sit in the park down the block that has a view to the cemetery, and I continued learning with Avraham. After the shir on Reish Lakish, I was particularly sad because I thought that Avram would have loved the story. I mentioned to Rav Shandeloff that I'm so sorry that Avram missed out on this learning, to which Rav Shandeloff replied, Randa, are you kidding? Avram is up in Shemayim learning with Reish Lakish, and they are looking down at you. Now, I don't know if it's really true, but the thought that my son could be learning with Reish Lakish brought me tremendous comfort. Yesterday, my nephew Yehuda gave a siyum after lunch where he shared that what gives him comfort, and he hopes comforts us as well,
is that Avram is up in Shemayim learning 24/7. And like he learned in the Mishnah, he doesn't have to turn Tameh into Tahor as we do, as he is enjoying Tahor all the time. Those of you here tonight and those watching on Zoom have all brought me comfort, some in unexpected ways. One day I got a call from Oriel Fish, who was Avram's bar mitzvah teacher. And he told me, Rhonda, right now, I'm running in the Jerusalem Marathon in memory of Abraham. And I'm wearing the We Got This t-shirt. A newspaper picked up on the story, and suddenly other people said to me, if Oriel can run in Avram's memory, so can we. Thereby, Team Avram was born. One student inspired one teacher, and the immediate result was over 70 people on the team. Around 40 braved the rain and hail to do the marathon, and over $43,000 was raised for Schneider's Children's Hospital Cardiology Department in Petach Tikva, where Avram was a patient. I thank all of Team Avraham, those who ran, those who walked, all of you who donated money, and the use of the apartment nearby, as well as Esty Cohn, the graphic artist who designed the t-shirt. And I thank my dear, dear friend, Elena Wiesel, who agreed to run the marathon, pun intended. I told Elena that she is doing all the work and I'm getting all the glory. So here I am rectifying that. Elena is tireless, selfless, and she functions with happiness and support. Furthermore, Elena has agreed to do it again next year. So the sky's the limit. Put on your sneakers and join us for what is becoming a Mirza Hashem, an annual event. Incredulously, people who donated money thanked me for the opportunity and also asked me to do the marathon again. I am always grateful for my incredible family. And now I publicly thank Hashem for giving me the most amazing family. I used to say to Avram, how did I get so lucky to have the schus to be your mom? I felt so incredibly blessed, and that holds true to each and every one of you. I feel immense sadness that my children no longer have their brother Avram, but I also feel sad that Avram missed out on a lifetime of solidarity and love from his siblings. I was also incredibly blessed to be born to my parents who are so special and who would not appreciate my giving them praise. So as not to exacerbate their pain tonight, I will simply say that my parents had an incredibly unique bond with Avram, each in their own way. And from the time that I told them that I was pregnant with a child with a chronic heart condition, they have continually been doing countless things for his refuah shalema, which I will not delineate, except to mention sponsoring for sure over 1,000 shiurim, and now they continue it all, Leiloi Nishmaso. And to prove that the apple doesn't fall far from the tree, I share with you the beautiful surprise gift my brother gave me, fulfilling a dream I had that I couldn't realize, by dedicating an ambucycle in memory of Avram. It's up at the top of the stairs. But not only that, when the ambucycle was presented to us on Friday, my brother surprised us by flying to Israel with my sister-in-law, Erica, and 2 of their children, Chavi and Hudi. I'm going to share that Avram was so excited to turn 16 and get his driver's license. He drove me crazy about it. But that part everyone knows. But what you don't know is that he was begging me to let him get a motorcycle license at the same time. He even did research. I said, Avram, are you kidding me? How much do you think my heart can take? It's not enough you want to drive, but a motorcycle yet? I said, the doctors check your heart, but no one is checking out mine. Now, Avram, you have a motorcycle and you don't even need a license.
And I hope that you accompany the driver on every call that he goes on to save lives and deliver babies, and that you are a Melis Yosher for all of them. Yesterday, we were zocheh to dedicate a Sefer Torah in Avram's memory, thanks to the tremendous efforts and perseverance of Rav Pinchas Astrin, who orchestrated the whole purchase. That incredible story will be shared another time. We are so grateful to our outstanding community of Mitzpen Avo in Ma'aleh Adumim, Israel. We chose to do the Hachnasat Torah at an outdoor minyan that began as a result of COVID. The two Gabayim, Yitzhak Weiss and Yitzhak Almaliach, have done so much to honor Avram's memory. They purchased and inscribed the Tanakh used for the weekly Haftarah, as well as say a Hashkara for Avram every Shabbos, and on Friday nights they have a shir on Shir Hashirim Leilui Nishmato. For the Hachnasat Torah, they served, cleaned, and even arranged the gorgeous fruit platters. Thank you for everything that you do and for your devotion to the minyan. We were overwhelmed by the abundant quantity of food for the Kiddush provided by our neighbors and friends to enhance the Simcha. I was told that there were over 150 people celebrating this momentous occasion. Eizeh kavod laTorah. Avram was determined to learn his bar mitzvah parsha despite having been released from the hospital, just so he could attend his bar mitzvah, on the condition that I promised the cardiologist that I bring him for a biopsy on Monday. The following year, Martin, Avram, and I joined my parents and my brother's family at Kibbutz Levi, which happened to be on Shabbos Parshat Korach, which was Avraham's bar mitzvah parsha. Even though Avram didn't want to lane in the hotel, since there was no one else available to lane, Avram got up without preparing in front of all those strangers, and he laned. One year, Avram and I had studied Pirkei Avos in depth between Pesach and Shavuos, and I guess he internalized, "B'makom she'ein ish, ishtadel li'yot ish." Avram was very secure in his relationship ben Adam lamakom. He didn't feel like he needed to prove himself. As long as Hashem knew, that's all he needed. On Shabbos afternoons, Avram would walk with his friends. He would tell me that he'd be home for Maariv, and I would remind him to daven mincha while he was out. He'd come home, and I'd ask if he davened mincha, and he would say yes. And I'd be a bit skeptical, and sometimes I would rib him about it. After Avram died, a young girl accompanied her mother to the Shiva, and she shared with me the following. She said that she didn't know Avram well because he didn't hang out with the girls. But on occasion, a group of teenagers would get together, and her impression of Avram was that he was so easy to talk to. She said that she was impressed that when it was time for mincha, Avram would mention that it was time for mincha, and sometimes friends accompanied him, and sometimes he went alone to shul, but he always left the group to daven. I was astounded. Avram never felt the need to defend himself and say that he had witnesses that he went to daven. For him, he knew he went to mincha, and that was enough. One morning, I got up really, really early, and I saw Avram reading in the living room. I asked him what he was reading so early in the morning. He hesitated, but then shared with me that he had gotten so many wonderful sfarim for his bar mitzvah that he wanted to learn from each one. I had taught Avram the concept of being koveya itim. He decided to study Mishnah Brura, and after he died, I looked at the sefer he learned from and was astounded to see that he was up to Dinei Avelut b'Shabbat. Every Friday night, Martin would ask Avram if he would make Kiddush, and Avram always said no. We were in the hospital in Tipol Nebratz, and because of COVID, they used an electronic key card to get into the ward.
On Friday night, I went to the lobby to light candles. And when I arrived back on the floor, I was happy to see that the door was propped open. On the following Shabbos, I did the same. But when I came up from lighting candles, I found the door closed. After much time, I found a maintenance worker going into the ward via a different entrance. And after assuring him that I belonged there, I followed him in. When I got to the room, the nurse was there, and I mentioned to her how chaval that the door isn't open because I'd like to walk with Avram in the hallway on Friday night because there were no visitors and it was good for him to move around. She agreed and said it's also chaval for her because she's shomeret Shabbat and she doesn't want to have to use her electric card unnecessarily. So Avram said to her, at shomeret Shabbat? Come back to the room and I'll make kiddush for you after we daven. The nurse came back just as we finished Shalom Aleichem, and Avram made a beautiful kiddush. The nurse was so overwhelmed. She said that in all her years as a nurse, no one even offered to make kiddush for her, and that it gave her such a feeling of Shabbos. Avram had such sensitivity and empathy. He helped so many people and gave their life direction. He set an example of how to be besimcha and courageous, even through painful and sometimes tortuous procedures. He was truly a gibor who preferred to focus on other people and their issues while making light of his own. He accepted his situation, he didn't complain, and nothing fazed him. He truly accepted that he needed to go through whatever he went through in order to fulfill his tafkid in life. I've learned so much from my life with Avram, and during this year, I've really come to understand how Hashem controls time and the whole concept of time. Martin calculated that Avram died in the year 5761, and Avram lived exactly 5,761 days. Several people told me that they thought it unfair that Hashem robbed us of time with Avram. I understand their meaning, but the concept of Hashem robbing me did not sit well. I was reflecting on this and I commented to my father that perhaps Avram was meant to die as an infant, as the doctors warned me had a huge statistical chance of happening. I choose to look at this as though Hashem gave us a gift of additional years so that we would know Avram, and so he'd have an opportunity to be mashpia in his lifetime. I was truly zocha to see bracha every step of the way, and I choose to continue to see the bracha. And I am grateful to Hashem for giving me and all of us the gift of Avram. A few years ago, I came across a beautiful tefillat hodaya. I asked Martin if we could print out cards with this tefillah for a refuah shalema for Avram. With everything going on, we never got around to it. After Avram died, I told Martin that I'd like to do it Leiloi Nishmaso. We printed the cards and I brought them to give to you tonight. I was thinking about the timing and I realized that perhaps it's even more meaningful to share the tefillah now. When Avram was alive, it's understood that we would express hodaya, but after his death, so perhaps the message is even more powerful now, that even though Avram died, we still want to thank Hashem for everything. We say, Baruch Dayan Emet, Hashem judges truthfully, and we accept it. I do accept Hashem's decree, and I have no timers, but I do miss my Avram. He was the best hugger and always seemed to know when I needed one. He walked with me holding my hand or with his arm around me. I remember after a long hospital visit whereby Avram went through a battery of uncomfortable tests, we both felt the need to have some separation between leaving the hospital and going home. So we went to the nearby IKEA.
I don't remember what we were talking about, but we were leisurely strolling on the prescribed path, unabashedly holding hands, swinging our arms, when Avram turned to me and said, "Mom, this is one of the best days of my life. This is the son that I lost." I want to end with one final story that exemplifies what we truly, truly believe. It says in Gemara Brachas, Daf Samech Amud Bet, Kol ma de'avid rachmana l'tav avid. Whatever Hashem does, he does for the good. I'm going to borrow from a shir I heard recently, given by Rav Sperling, that resonated with me. A mother was shopping with her 2 young boys, one 3, the other 5. The mom bought them each a toy that pleased them both. However, the older boy knew that to truly get the most benefit out of the toy, it needed to be manipulated in such a way that looked like he was breaking the toy. The younger brother, witnessing this process, wailed in protest. The mother stood by in silence as she too knew what needed to be done. But the young boy persisted and complained and exclaimed, "Why are you breaking my toy? It's not fair, stop." But the older brother persevered and withstood his brother's protest because he knew what he was doing was for the best. The toy is a glow stick. And as we know, a glow stick must be cracked and shaken in order to get the fluid to glow. So too it is with Hashem. It might seem like and feel like Hashem is breaking us, challenging us in unbearable ways. But Hashem knows that at the end, if we stick through it, we will deserve the treasure and the light at the end. Okay, so I'm going to introduce who to me I refer to as Moshe ben Tamar, a young boy that Avraham and I had the schus to be with the night that we went into the hospital, Tipol Nimratz. And my husband Martin was planning on doing a siyum this evening, but he graciously and generously allowed for me to have the siyum done by Moshe ben Tamar. Because the kesher that we had and that we forged, Avram and I truly believed that, let me just say that for a boy who had a heart transplant 10 years prior and took his medicine on time and never did drugs and never drank, there is no case that we have been able to find after contacting transplant teams around the world for guidance and advice that this has ever happened. And when Avram and I got to the hospital, this was during COVID, I'm sorry, I'm adding something, all of this. But when Avram and I got to the hospital, they immediately put us in a private room. And before we sat down, the nurse rushed in and said, "We have to move you immediately to another room. There's 2 other families in that room, but you have to have Avram right across from the nurse's station." And I said, "Okay." And I said to her, "Listen, it doesn't bother me that we're giving up a private room, but I have not been with people in over a year. So if I act out of sorts, I just don't know how to be with people anymore." And Avram and I realized, I'll just say that every time Avram and I went to the hospital, I would say to him, "Avram, there's a reason why we're in the hospital tonight and not yesterday. There's somebody that we have to meet in the hospital tonight or be mashpia on or connect with." And I did this from the time he was a little baby. I would just talk to him and I would say to him, "Avram, there's a reason why we're here tonight." And when we got to that hospital and they determined that he was having heart rejection after 10 years,
we realized that Hashem was sending us a message and that there was a reason why we were in the hospital. And we believed that part of that reason was so that we could be connected with Rav Pinchas Astron and with his son Moshe ben Tamar. ברשות כולם, ברשות משפחת ליפשיץ, נלמד לעילוי נשמת אביגדור חי אברהם, בן מאיר צבי, את המשנה האחרונה. המחזיר חוב בשביעית, רוח חכמים נוחה ימינו. אחד שמחזיר חוב בשביעית, אפילו שהוא לא צריך להחזיר, רוח חכמים נוחה ממנו. הלווה מן הגר שנתגיירו בניו עמו, ואחרי שמת הגר, אפילו שהוא לא צריך להחזיר לבנים של הגר, לא יחזיר לבניו. ואם יחזיר, רוח חכמים נוחה ממנו. כל מטלטלין נקנים במשיכה, ואם הוא לא עשה משיכה, הוא יכול לחזור בו, ואם הוא לא חוזר בו, הוא מקיים את דברו, רוח חכמים נוחה ממנו. הדרון הלוך, סדר זרועים, זרע שביעי, יתגדל ויקדש מרבה, בעלמא דהוא עתיד להתחדד לחיית המתה, ולהעסקה לחיי עלמא ולבניבי קרתת ירושלם, ולשכלל החלה בגבה, ולמעקר פולחנה נוכרעה מערה, ולהטבה פולחנה דשמיא דאתרי, וימליך קודשה ובריחו מלכותי ויקרי. וחייכון וימכון וחיידכו בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמר רבה מברך לעולם נמי עמיה, יתברך ושבח וידבר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמת קודשה בריחו. לעילם מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמינן ועלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהם ועל כל תלמידי תלמידיהון ועל כל בן דעסקין ואורייתא דיבת רק קדישה הדין ודיב בכל אתר ואתר. יהיה לו נכון ושלם הרב אחינה וחיסתא ורחמי וחי יריחי וזון לביכי וסייעתא דשמיא פולגנה מקודם אברהם דשמיא והרב ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיים וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אלמלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר רקיע מזהירים את נשמת אביגדור חי אברהם בן מאיר צבי ברחליה שהלך לעולמו, בעבור שאנחנו מתפללים בעד אזכרת נשמתו. לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתו. אדוני הוא נחלתו, ינוח בשלום על משכבו, ונאמר אמן. נתפלל עכשיו ערבית פה למטה, עדיין יש כיבוד אחרי, ותודה רבה לכולם שהגיעו לכבודו וזכרו של אברהם זיכרונו לברכה.